אהלן חברים, אני לומדי, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה, אני מקווה שהוא לא יהיה ארוך, או לא רוצה שהוא יהיה ארוך, אני רוצה להראות לכם את הבק אופיס של קריפטו ביטרייד, החברה החדשה שאני משווק, ואני רואה שיש הרבה הרבה התעניינות, אז סבבה, החלטתי לעשות את הוידאו הזה. אז בואו נעבור דבר דבר ותראו מה קורה. קודם כל, אתם רואים פה שיש בר שמתקדם, 22%, אני נכנסתי לדעתי ברביעי לחודש, לאוקטובר, משהו כזה, ואני מרווח כבר 22%, כי כל יום מרוויחים אחוז, כן? אז סך הכל 0.022, כמובן קיבלתי גם מצורפים, אז אל תחשבו את הימים, אבל לא משנה. אבל זה מה שיש לי כרגע בחשבון, אני מזכיר שיהיה 0.03, הכסף אוטומטית יצא לארנק הביטקוין שלי. אוטומטית, לא צריך לבקש משיכה, אוקיי? אז זה סבבה. כל יום אחוז למשך 200 ימים. כרגע יש לי 4 מצורפים, אתם רואים? יש לי קצת יותר, אבל תכף אני אסביר לכם הכל. כמה נקודות יש לי בלפט, כמה ברייט, אני תכף אסביר למה זה 0. מתי אנחנו מקבלים את האחוז ביום, באיזה שעה בדיוק, וכמה אנשים אני באופן אישי הבאתי. פה, למתחילים שביניכם, כמובן יהיה אדום פה, שאתם לא, אתם לא מאושרים לעשות את, להרוויח מהבינארי, מהעץ הבינארי, שתי רגליים, גם על זה אני תכף אדבר. רק ברגע שיש לכם מצורף אחד בצד ימין, מצורף אחד בצד שמאל, אתם מתחילים להרוויח מכל השאר, אוקיי? לא לפני זה. הלינק הזה יגיע, ישלח אתכם לטלגרם, לאפליקציה הזאת, ששם מי שרוצה ללמוד איך סוחרים בקריפטו קרנסי בתמורה $25 לחודש, אתם יכולים פעם בשבוע להיות עם סוחר של החברה מאנגליה, ואתם כל יום, כל פעם בשבוע עושים מסחר ביחד ולומדים איך לסחור. בסדר? מי שרוצה. זה הלינק שלי, אני בטח אני לא אסתיר את זה, נראה. וזה הלינק שמוביל לחברה, אני חושב, לפה. והלינק השני, זה מוביל ל-Lead Capture, לזה. תמיד עדיף לשלוח אנשים, אם הראיתם להם את המצגת, תשלחו אותם לדף הזה. אם לא הראיתם את המצגת, אל תשלחו אותם לכלום. קודם תראו להם את המצגת, לא סתם לשפוך איזה לינק בפייסבוק ואתם חושבים שאנשים ייכנסו. לא, הם רוצים הסברים, אז תשלחו אותם אליי, למצגת שלי, עם הלינק שלכם, אין שום בעיה, הכל יהיה בסדר. אני לא מנסה לקחת אף אחד מאף אחד, אוקיי? אז זה הלינקים, פה מראים כמה משתמשים יש, 6 סך הכל, מי הספונסר שלך, שלי של ג'רום ויינברג, בחור מאוד מאוד נחמד, עוזר לי מלא, אז סבב. זה. אז דבר ראשון, אני רוצה שאתם תעשו, אחרי שנרשמתם, אני רוצה שאתם תלכו לפרופיל שלכם, אתם רואים פה בצד שמאל, פרופייל, ולעדכן כמה דברים חשובים. א', זו התמונה של הפרופיל פייסבוק שלי באנגלית, אז לא להתרגש. פה יהיה לנו את המצורפים, איזה חבילה קניתי, אבל edit profile, פה אתם תרשמו את השם, תעלו תמונה אם אתם רוצים, תמיד טוב לעלות תמונה, שיראו שבן אדם הוא לא סתם. מאוד מאוד חשוב BTC וולט. אני אסתיר פה, אבל אתם הולכים, רושמים פה את הארנק שאליו אתם רוצים שהכסף יגיע, כשיהיה לכם מספיק כסף למשוך. הארנק, אליו אתם רוצים למשוך את הכסף, אוקיי? לעשות אפדייט, מאוד מאוד חשוב. כמובן שמי שיכניס קצת כסף זה לא יקרה מהר מאוד, כן? אבל מי שיכניס קצת יותר זה יקרה מהר, אז לעשות את זה. Security setting זה על הסיסמה אם אתם רוצים לשנות וכדומה. Network configuration זה אומר בעץ הבינארי שלכם, שתכף אני אראה לכם אותו, איפה אתם רוצים שאנשים ייפלו, ייפלו כשאתם מצרפים מישהו. אז יש לנו את הדיפולט, זה הרגל החלשה, left ו-right, שמאל וימין. אתם מחליטים, בדרך כלל זה יהיה הדיפולט, זה ה-weaker leg, הרגל החלשה, אבל אני לא סתם עושה right, תכף אני אסביר לכם גם למה. ומאוד מאוד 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 חשוב, two-step verification, אני מזכיר את האפליקציה של Google Authentication, לעשות פה enable, הוא ייתן לכם לסרוק קוד מהאפליקציה בפלאפון, תסרקו, תקישו את המספר, ומאותו רגע, כל כניסה לחשבון שלכם, אתם מחויבים לשים את two-factor authentication, מאוד מאוד חשוב, תעשו את זה בכל אתר שזה אפשרי, כי להאקרים הרבה יותר קשה לפרוץ את הדבר הזה. אז חשוב חשוב, זה מאוד מאוד חשוב, תעשו two-step verification, אוקיי? סבב. יש פה new, support, אם אתם רוצים, tools, אין פה משהו עדיין מדהים, כן? אין פה...
בליד, בוא, אין פה איזה משהו גאוני שזה, אני רואה פה, אני בטח סתיר את האימיילים, אבל אני רואה פה מי יצטרף אליי, את הטלפון וכדומה. אני לקחתי פה שתי עמדות, תכף נדבר על זה. אינקום ריפורט, אני יכול לראות, נגיד מי, אני נכנסתי ברביעי, אני חושב, והתאריך היום הוא ה-19, get report, אני אקבל ריפורט שכל ההכנסות שלי מאותה, מהרביעי לחודש, אתם רואים, אני נכנסתי עם 0.1, בגלל זה אחוז יהיה 0.001, כל יום 0.01, פה אתם רואים זה 0.07, כי הרווחתי מהבינארי, היו כמה אנשים שהרווחתי מהם, אז זה סבבה, זה מגדיל את הרווחים ועושה את הרווחים יותר מהירים, מן הסתם, כמו בכל מקום, עדיף שיהיו לכם מצורפים. זה האינקאם ריפורט, והכי, לא הכי חשוב, אבל אחד הדברים שכדאי לראות, זה ה-tree view, העץ שלכם, הבינארי, אני רוצה להראות לכם. אז הנה העץ, אני פה נמצא למעלה, אני לא רוצה לזה שלא ייחשפו יותר מדי פרטים, אבל אני פה נמצא למעלה, לקחתי עוד עמדה של 0.1, אני חושב פה גם כן, עמדה מתחתיי, ואני תראו מה אני עשיתי. לא בשביל לטפוח על השפכם, או אני חושב שכך כל לידר צריך להתנהג ככה. אני לקחתי את הבן אדם שהפסיד הכי הרבה בקריפטרייד קפיטל אצלי, בצוות שלי, הבן אדם שהפסיד הכי הרבה, ואמרתי לו, בוא, תצטרף תחתיי, ואני אשווק את הלינק שלך, כן? תקופה ארוכה, אין לי שום בעיה עם זה, ממש, כן? את המצגות באנגלית שאני אעשה, אני אקח לרגל שמאל, את האנשים מהארץ, אני אקח לרגל ימין, וכל פעם אני אשווק לינק אחר שלו, כן? בכיף אני עושה, בכיף גדול, כן? אז הבן אדם נכנס כאן, ו... אוטומטית הוא נכנס בעוד רגל, ואני מיד רציתי להיכנס תחתיו כבר מישהו אתמול אחרי המצגת שעשיתי, כבר נכנס, זה מעולה, אני תכף אכנס בעוד תחתיו, אני רוצה ממש לפרגן לו כמה שיותר, ואני מבקש מכם, אם אתם מצטרפים, צרפו תחתיי או תחתיו, אני אשמח שמישהו, שנחזיר לו את מה שהוא קרה בקריפטרייד קפיטל, עם כל הצער וזה, בגלל זה אתם רואים שב... נטוורק קונפיגוריישן, נרשמתי רייט, שהכל ייפול לצד ימין, הבן אדם הזה פה בצד ימין, שהוא ייפול, כל המצורפים שלי עכשיו ייפלו לצד הזה שלו, כן? אני לא מרוויח כלום מהצירוף הזה, רק כשאני אוסיף את אותם חבר'ה בצד שמאל, חבר'ה אחרים בצד שמאל, אז אני אתחיל להרוויח, אוקיי? מה שקורה במטריצה הזאת, זה מטריצה בינארית די ידועה, אין פה המצאה חדשה, כן? אבל רגל שמאל, רגל ימין, ועכשיו, אם רגל ימין יותר חזקה, אתם תמיד מקבלים מהרגל החלשה. מהרגל החלשה, תמיד מהרגל החדשה. אז ברגע שהחלשה מתקרבת לחזקה, אנחנו עושים איזה, כאילו, החזקה פחות החלשה, זה הבונוס שאתם מקבלים כלידרים, ומאותו רגע הכל מתאפס, ועוד פעם, עוד שלב ועוד שלב. זה ממש הסבר על קצה המזלג, לא תסכו בזה יותר מדי. מה שחשוב שבהתחלה, אם תוכלו, מצורף אחד מימין ואחד לשמאל, ואחרי זה כל מי שיהיה פה, אתם תרוויחו, אבל חייבים אחד אישי שלכם מימין ואחד אישי משמאל, בסדר? כי אנחנו לא מרוויחים ממצורף, עם מצורף רגיל אין רווח, אוקיי? רק מהעץ הבינארי, בסדר? ולפי זה תעשה left right או weak relay, בדרך כלל תשימו את זה על הרגל החלשה, כן, תמיד אפשר לעשות את זה ככה, אין שום בעיה, בסדר? זה הרווחים, פרגנו לאנשים, ואני מצפה שתפרגנו, כן? תצרפו במונחה ונראה שהבן אדם הזה מרוויח, אוקיי? זהו, זה הדשבורד של קריפטו ביטרייד. עוד פעם, הבחור ישראלי מניו יורק, דיברתי איתו, יש מסחר אמיתי כמובן, אני אעשה אותו, אני מקווה ששבוע הבא נעשה איתו כבר וובינר, מאוד אשתדל שזה יקרה שבוע הבא, זה תלוי גם בלוחות זמנים שלי ושלו, שאתם תוכלו לשאול את כל השאלות הכי קשות שאתם רוצים, בכיף, אתם תשמעו אותו מדבר בעברית, כן? אז יהיה סבבה. זהו, אני לא יודע, כל הפרטים של הסרטון, דברים אחרים שאני עושה באינטרנט, האתר שלי, כל הלינקים מתחתית הסרטון הזה, אם לא נרשמתם עוד לערוץ היוטיוב שלי, אז תירשמו עם נוטיפיקיישן, כל פעם שאני מעלה סרטון, תוכלו לקבל הודעה ישירות למייל, ואני חושב שזה הולך להיות ממש פגז, אז אני אראה אותך בסרטון הבא, יאללה ביי. I knew that I would not. I feel good.